שכשאתה מדבר עם אותם אנשים, מה אמרת? אמרת, אני מדבר עם אנשים, אני חווה ספקות כי זה לא מוחלט מה שאני אומר. גם אני שאני מדבר איתך, אני חווה ספקות כי זה לא מוחלט מה שאני אומר. שום דבר זה לא מוחלט. אבל כשאני מבין ששום דבר זה לא מוחלט, אז זה מושלם כרגע. אני לא מצפה למוחלט. תבין, כל דבר שאני אומר לך, כל דבר שאני אומר לך, יש לי בראש 10 טיעונים הפוכים. אני יכול, יש לי עכשיו מה שאתה רוצה, 10, יש עכשיו מלא שיקולים שאומרים שאנחנו צריכים להפסיק עכשיו את השיחה. יש לי כל דבר, אני יכול למצוא לך סיבה. שהכי טוב יהיה אם נעשה הפוך מה שאנחנו עושים. הכל, אני יכול להביא לך את כל ההיגיון בכל האופציות. קח את כל האופציות האפשריות, מה אפשר לעשות עכשיו. אני יכול למצוא לך מה ההיגיון בכל אחת מהאופציות. יש אופציה שאומרת שהכי טוב עכשיו זה לא מה שאתה רוצה, ללכת לעשות מה שאתה רוצה. הכל הכי הגיוני. היא חושבת על הדברים העדינים. אני אומר לך, ברציונל, אתה יכול למצוא היגיון לכל מה שאתה רוצה. עכשיו, כשאתה מבין את זה, אז אתה כבר לא מצפה למצוא את המוחלט, אתה מבין? אתה מצפה, אתה אומר, לא, אני פשוט, אני כרגע זה מה שאני מדבר, זה מה שאני מדבר, אז זה נגמר, זה כמו אלוהים, אלוהים מחליט. באיזה מהירות לסובב את כדור הארץ? יאללה, 3072. אולי לא. ומה זה משנה? תשאיר 3072. אין בזה אולי לא, כי אין איזה, לפי מה הוא יחליט בסוף. מי זה אלוהים כדור הארץ? המציאות. אתה תשנה את המילה. נגיד לדוגמה, אלוהים אומר, בוא, עכשיו מה נעשה? מה נגרום לו? נגרום לו להבין מה זה אלוהים או לא? לא, מה זה משנה? בוא נשאיר את זה איך שזה, בוא נשנה. אתה מבין? כי אין בזה מוחלט, כי אין לך נקודת ייחוס חיצונית, כי אם אתה מתחיל מעין טוב ורע, איך תמצא נקודת ייחוס? אתה מבין? עכשיו, אז אתה לא מצפה. עכשיו, אז אני גם מפעיל את ההיגיון, אני מפעיל, אני מדבר איתך בהיגיון, עד כל, ככה זה נראה לך רוב. יכול להיות שזה כל כך חוסר היגיון, שזה כבר נראה הגיוני, גם זה יכול להיות, כל כך הטעיה, כל כך גדולה, שזה כבר נראה, וואלה, תראה איזה הגיוני. תבין? אבל אני מדבר איתך בהיגיון, אבל מצד שני זה לא מוחלט. אין פה משהו מוחלט. עכשיו, אבל מה אני עושה עם הרצון שלי למצוא את המוחלט? אני אומר, לא, אבל אני רוצה שיהיה מוחלט, אני רוצה להיות שלם עם זה. אתה רוצה להיות שלם עם זה? אין בעיה. תבין, כאילו תתבונן, ואז תגיע למקום שבו לא צריך, פה אין הבדל, אז אין חסר, אין את הרצון להיות שלם עם זה. האם יש מקום שהוא אח שלו, שהוא שלם עם זה? כאילו, אני אסביר לך, לא, אין מקום שאתה שלם עם זה, באופן מוגדר. כי אם אתה שלם, זאת אומרת, אני שלם עם זה. אם אתה לא שלם עם זה, אז אין לי את זה. לא, גם שאתה אומר, אני שלם, פירושו יש לי חיסרון. עכשיו, יש את המקום שבו אתה לא מחפש להיות שלם עם זה. אז במילה אתה שלם עם זה. יש עוד מקום? יש או את המקום שאתה לא מחפש, או את המקום שאתה בחיפוש. דבר בפוכו. זה שני הקצוות. עכשיו תסתכל, נגיד שאתה הולך לאכול. עכשיו, אז אני מצפה שיהיה הכי טעים. אבל אני לא באמת מצפה שיהיה הכי טעים. אתה יודע, כי באידיאל, בן אדם מצפה שכשהוא יאכל, שיפתור את כל הבעיות בחיים. בחזרות, למה לא? צריך לאכול, שיפתור, שישכיח לי את כל הבעיות. לנצח. עכשיו, העניין הוא... לנצח, נגיד. היא מסתפקת ברגיד, יש כאלה, לא, מה בן אדם מצפה בתודעה. עכשיו, מה שאני בא לומר, שבן אדם מחפש משהו, הוא צריך להבין את חוקי המשחק. את המוחלט אתה לא תמצא. אתה רוצה את המוחלט, אתה רוצה להיות יעיל בצורה מוחלטת, אתה רוצה להיות שמח בצורה מוחלטת. תראה, בעולם הזה אין מוחלט. אתה תמיד, לא משנה מה יהיה לך, אתה תמיד תהיה קצת עצוב, אתה תמיד תהיה קצת רעב, אתה תמיד תהיה קצת מבולבל, ככה זה סגור. בטיפין. כן, זה פעם אתה פה, פעם אתה פה. פעם אתה יותר מבולבל, פעם אתה יותר שמח, פעם זה... עכשיו, אתה אומר, לא, אני לא מקובל עליי, אני רוצה מוחלט. אתה רוצה מוחלט? יפה. בוא נבדוק, מה אתה בטוח באופן מוחלט? השאלה הזו, נתראה לך את הרצונות. יש מוחלט פירושו, אתה תבדוק בלב שלך, מה אני בטוח באופן מוחלט? יש משהו שאתה בטוח באופן מוחלט? יש, תראה, יכול להיות שאולי אתה טועה בהכל? אולי אתה טועה בהכל. ברור. עכשיו, אם אתה חושב על המחשבה הזאת, זה המוחלט. זה המוחלט. כאילו, זאת אומרת, אולי אני טועה, המחשבה הזאת כאילו נותן לך דחיפה החוצה מהשכל. זה כאילו אתה בשכל, חושב, אולי אני טועה בהכל. כאילו, זה כאילו נותן לך צ'ק חוצה. כאילו, להם שכל. למה זה מוחלט? לא, בהם שכל אנחנו קוראים לו מוחלט. אין שם גם מוחלט, זה כבר לא מוחלט. אין שם יחסי, זה לא שזה המוחלט. ביחס אלינו אנחנו קוראים לזה מוחלט. כי שם אתה באחד, אין לך שום ספקות. אבל, מה אני רוצה להגיד עכשיו?
אבל אתה יכול להגיע לזה רק אם אתה באמת מטיל ספק בהכל. תבין? אתה רוצה להגיע למוחלט, למיוט, לסגור את הנושא, שאפילו זה לא יהיה מיוט, שאפילו זה לא מוגדר כמיוט. זה כאילו מיוט, אתה יכול להגיד, זה הצעקה הכי חזקה, עד כדי כך שלא שומעים אותה. זה מיוט הכי חזק. כי אם כל העולם היה בו רק רעש אחד, גם לא היית שומע אותו. הרעש הוא ביחס לשקט, אבל אם היה רק רעש או רק שקט, אתה יכול להגיד זה מיוט, אתה יכול להגיד זה שיא הרעש. אתה יכול להגיד אין פה שום דבר, אתה יכול להגיד יש פה הכל בבת אחת. תמיד זה אותו דבר. אבל אתה רוצה להגיע לשם, אתה צריך להסתכל על השכל מבחוץ. עכשיו, איך אתה מסתכל על השכל מבחוץ, או על הרצון מבחוץ, איך אתה מסתכל? על זה שזה אומר, אולי זה לא נכון הכל. אבל זה ספק אמיתי, זה כאילו להטיל ספק בהכל. הכל, אולי הכל לא נכון. שום דבר, אולי, אולי כלום. כי אם אתה אומר, תראה, כי יש מה אומר, תראה, אולי זה לא נכון, אבל זה בטוח נכון. אוקיי, נתקעת פה. עכשיו, אם זה בטוח נכון, זה אומר שבטוח יש נפרדות, זה אומר שבטוח אתה תסבול. לא, לא, לא מקובל, מה, אם בטוח לסבול? לא. לא, אז תבדוק אם זה בטוח. אתה תחפש את המוחלט, ותגיד, מה אני בטוח מוחלט, שאני לא יכול לחשוב על ההיפוך שלו? כל דבר שאתה חושב, אתה יכול לחשוב על משהו אחר. אחרת זה, אחרת לא אתה יכול לחשוב עליו. כי לא הייתה לו משמעות. מה שאני בא להגיד זה שבן אדם ששואל את עצמו מה האמת המוחלטת, אם הוא שואל את זה באמת, זה מוציא אותו החוץ על אין שכל, אין שאלה. עכשיו, מה שאני רוצה להביא אותך פה, זה שכשאתה שואל שאלה, אני כאילו עושה איתך את התרגולת שכשאתה שואל שאלה, אני כאילו זורק אותך החוץ על המוחלט. אני כאילו רוצה לתת לך את הטעימה של האלוהים, תביא להיות אלוהים, את הטעימה, שאתה תטעם איך זה להרגיש אלוהים. כי בינינו, מה זה משנה אם לך תשובה או לא? אתה מבין? יש משהו יותר טוב. לא יודע, יותר טוב, שונה, אחר, אתה מבין? עוד משהו. לא, בוא נגיד, בתכלס, הדבר היחיד שאתה רוצה ממנו יותר ושאין לך, זה האלוהים. בסדר? כי אני יכול לתתך עוד תשובה, פחות תשובה, אתה מבין? אני רוצה שכשאתה שואל שאלה, אני חוקר מאיפה באה השאלה, ואז זה מטיל לך ספק במקום שמנו באה השאלה, ואז אתה חוזר לשתיקה. עכשיו? טוב, הנושא הזה, הבנו אותו? אה? כן. מה לגבי גוף, לגבי השאלה עצמה? אני אשאל אותך עוד פעם. למה אתה שואל? כי אמרנו שכבנפרדות זה... אני רוצה את האמת. אני רוצה את האמת שלך. תקשיב לי, תקשיב, תקשיב, תקשיב. אתה באמת שואל את זה סתם? אתה מבחינתך זה כמו לשאול, תגיד לי איפה קנית את התמונה? לא, לא, אבל התחלתי סתם. כנראה שאני... לא, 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 לא סתם. לא, אז יותר חשוב שתשאל את זה סתם, במרכאות, את המילה סתם. אה, שתשאל את זה סתם. לא, אני רוצה להביא אותך למקום. לא, הבנתי, עכשיו אתה מתקרק, כמו שאני קודם, הסברת מקודם, כאילו שתשאל את זה. תגיד לי, מה דעתך לקנות מיץ תפוחים? אז בוא, אני אשתדל להיכנס למוד הזה. לא, מה זה להשתדל להיכנס? זה לא להיכנס, זה צריך להיות ככה ברצינות. זה ככה זמן, אז מה, אני לא יודע, אני לא יכול לשאול אותך. אתה רוצה להקשיב? אני מסביר לך. מה זה? יש בחיים הרבה מטרות. יש מטרה שהיא גדולה מכל המטרות. זה המטרה להפסיק לחפש מטרות. טוב. תבין? עכשיו, איך אני יודע? כי אם תמלא את כל המטרות, מה יקרה? תפסיק לחפש מטרות, נכון? כאילו, תפסיק למלא את... אם תמלא את כל המטרות, אז לא תחפש יותר מטרות. זאת אומרת, שמה המטרה הכי גדולה? להפסיק לחפש מטרות. אני מדבר איתך ברצינות, תקשיב. אני רוצה להסביר לך. תשובות, יש בחוץ המון. יש מלא אנשים, אם אתה רוצה לקבל תשובה למה ששאלת אותי קודם, לך לרחוב, תציג את שתי הדעות לשני אנשים, כל אחד תחת תשובה אחרת, מה שאתה רוצה, כמה תשובות שאתה רוצה תקבל. אתה רוצה לסיים עם הסיפור הזה, או שאתה רוצה שעכשיו אני אשאל תחת תשובה, ואת שאלת אותי אחד לך עוד שאלה, ואת שאלת אותי עוד שאלה, כי לא נמאס לך. אבל אחרי לעשות סוף, ידעי, לא רוצה יותר לשאול אליך, לסזוב אותי עם השאלות. זה גם סוג של סיפור כבר לשאול שאלות. בסדר, אבל זה סוג של... לא, אני מקובל עליי שתשאל את זה בתור סוג של... בא לי לאכול... לא שיובים את השאלה... כן, כאילו, כמו בא לי לאכול בביקורת, אתה מבין? כאילו, בקטע כזה, לא, תקשיב, אני חייב לרוץ את שאלה. מה, מה אתה חייב לרוץ את שאלה? מה קרה? בוא, בוא נעשה כאלה פנים לחמדות. בסדר, אוקיי, אז דבר בנקודה מסוימת. מה אתה אומר? זה כמו שמישהו, כמו שמישהו מת מרעב, או נגיד האש שורפת אותו, ואז הוא מסרק, תודה, תראה, זה לא שורף אותי, אבל תגיד, אתה יכול להוציא אותי מפה.
תגיד לי, מה, אתה מנסה לעבוד על עצמך? לא, אני מנסה לעבוד עליך, אני לא מצליח. לא, כי אמרת לי קודם שבסוף נעלה. אתה לא מבין, אתה לא מבין. תקשיב, אם באמת היית מבין שאין שאלה, היית שואל את השאלה הזאת אחרת. טוב, אין לי מה משהו. טוב, עכשיו בוא אני אזור איתך. מה? כן, נו. נעשה וידאו נפרד לשאלה הזאת. בסדר. טוב, הנושא הזה, הבנו אותו? שאלות שובות. זה משהו שאני צריך לחזור לעבוד על זה.